אני מעלה לפייסבוק. מה זה הקפה? זה בלוטוס, יאללה. אתה עושה קפה ומסתכל במסך? אתה גם מצלם מהנסך. איפה אתה מצלם? מושי, הקפה מצלם במטריקס? זה לא ייכנס לבוא, אתה צריך עם המסעית, והמסעית לא פה עכשיו. איפה הרגע שמה רוצה? נראה לי מחר רק. עשו מחר בבוקר, אני אגיד לך. זה הסתובב. לא תכנס אליי, כן? אל תפרוק. בוא תעשי סטנטון. לא רוצה. תראה לי את הסחורה, אני אזיז את האוטו. בוא אתה הורג אותו. תזיז לי את ה... לא תראה לי את הסחורה שבאת. מה, למה אתה מכנס? משה, לא יכול להיכנס בו ברבי עצמה. האוטו שגם לא יכול. אין מה האוטו שלך. יש לך את האוטו למשה. אני מדבר איתך. חוץ מהגלון הזה שלך. משה! שם סטרבן איתך. איפה הבלונים האלה, משה? מה שאתה רוצה שם, נדבר. משה, איפה הבלונים האלה? זה מה זה? זה עמוד של משהו, אני לא יודע איך עושים את זה. סימא שלהם, כל דבר הוא מקנה. לא יודע מה זה. הם זונים שם. אמא שלהם. אחרי הלנאים. תראה, קח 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 קח. אתה רואה, אני רוצה לסקל לך לגן עם חייך? איך הם פה, איך הם? באמת? כן. כולם, אה? איפה עמרי, עמרי? עמרי בן זונים שם. בן זונים. מה, אתה מצלם אותו? לא, הנה, זה מחובר. מה? זה מחובר. זה בן זונים זה. מי זה, עמרי? כן. אה, הוא בחור טוב אבל. אני בחור טוב, בן זונים. הוא לא מביא לי. זה אמת. מה אתה עושה? פה לוחות, איפה תשים לוחות? אין ספק. אני מתאופיה ותיסע אל עשה לרסל בישראל. מה יש לך כאן? לא נשאר בר... איך עומרי? איך עומרי? עומרי בן זונים אומר, מה עומרי? אבל הוא בחור טוב אבל עומרי, לא? מה? למה אתם לא עוזרים לי? בגלל שאני שחור? כן? כן? מסתכל עליי? בוא תעור לי. מה אתה רוצה? למה אני אמרתי בן זונים? זה בן זונים נקרא. שלא עוזרים. למה אתה לא עוזר? בגלל שאני טופי. אתה גזען. אתה גזען. אני לא גזען. רגע, מה? אחרי מה אתה מוריד? תגיד לה, יש לה טענות גם? מה? יש לה טענות? משה, שישיר את השיר של... חזור. לא יודע מה להוריד. הכל שלך, אתה לא אומר. אבל כתוב נצח. זה לא, בן הזונים. וואו, וואי, איזה כבד זה. לא עוזרים אלה, אה? עומרי, עומרי, אני אקרא לעומרי? עומרי, עומרי, אל להרים זה. הוא לא מרים? איפה? אם היה מרים, היה מביא ילדים עד עכשיו. בן 30 לא מביא לריב. אמא, בן זוני. סלח לי, זה לא אומר רגע. למה אתה אומר לריב? מה עכשיו? תשאיר את השיר, איך קוראים לה? למה אתה שם אפו? בן זוני. בן זוני, אין סכר. מה אתה רוצה, מה? קרא לעומרי, הנה הוא בא, הוא בשירותים. מה, אני עובד בזה? אני עובד בזה? תקע את הקטן ההוא. שתיים? לא, עוד אחד. זה? כן. אל תהיה, לא לבד. בוא.
חזר אליו ילדים בלילה. אתה תשמור את הגב. משעמם לו, אה? מואנז, פה זה מקום תרבותי, זה לא קורה. לא, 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 עזוב, עזוב, אני אשאל אותך שאלה, באמת. אתה עושה פיפי את המים את הרגל? אתה עושה פיפי את המים את הרגל? למה אני כלב בכלב? אני כלב בכלב? איך מואנז עושה פיפי? ככה, כלב, כמו חמשתין. אבל לא, או, חמזיר, יא רציני. באמת? אתה יודע שהוא רוצה להצטרף לדעש. אמרים? אתה